היום אנחנו התקלקלנו, הביאו מאירופה את המנהג הזה. מה לעשות? האמת שמצד אחד בגלל הצפיפות, פעם בתי כנסת היו גדולים ורחבים, אז היה אפשר לעשות מה שרוצים. אבל באירופה, שמה בתי הכנסת בנויים כל שורות שורות. כמו היום פה יש כבר ריהוט מיוחד לבתי כנסת, אז אתה הולך לבית הכנסת, כולם יושבים שורות, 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 כולם לאותו כיוון. במקור, לא. זה, סלחו לי שאני אומר, ואני מבקש, 1,000 מחילות. העתיקו את זה מהכנסיות. הרבה דברים עותקו באירופה, הושפעו מהכנסיות, לכן החתם סופר בזמנו עשה מלחמות עולם, והחרה אחריו מהרם שיק, תלמידו, עשה גם כמלחמות. במעבר יבוא כתוב שבבית הכנסת, תסתכל, יש אנשים שהם יושבים בצד צפון, יש אנשים שיושבים בצד דרום, ויש בצד מזרח, זה הזקנים, הרבנים, יושבים במזרח, כדי שהציבור, כך כותב הרמב״ם, ילמדו מהם איך אומרים שמה ישראל, איך עושים בידוי, איך עושים מודים, איך קדוש קדוש ועוד. שילמדו מהם, היום עושים, מביאים ילדים, מושיבים אותם במזרח, והילד משתולל, כולם רואים, פעמונות הרבים. הצריך חדש ימינו כקדם, דחוף, דחוף, דחוף. ויש, סליחה, שאלות עוד בסוף, ויש יושבים בצד מערב. כל אחד לפי שורש נשמתו, ככה זה הסדר של הישיבה שלו. היום אל תשאלו אותי, אני לא יודע, היום כולם יושבים באותו צד, טוב, יש בזה משהו שרוצים לראות פני הרב, זה משהו אחר, בשעת שיעור תורה זה משהו אחר. אבל אני מדבר על תפילה, מעבר יבוק, הוא היה רבי אהרון ברכיה דמודנה, תלמידו של הרמ"א מפנו, כתב ספר, מעבר יבוק, שכל קהילות ישראל הולכים אחריו. האשכנזים מחזיקים בו יותר מאשר אנחנו הספרדים, עד כדי ככה. זה היה איש אלוקים. תלמיד הרמק, רבנו משה קורדבירו, היה מלאך השם צבאות.